בדיוק מול איומים כאלה נערכים לזרוע הים. קצין בכיר בזרוע הים אומר היום כי חיזבאללה בלי ספינות וצוללות הצליח לייצר יכולת פגיעה במתקנים אסטרטגיים בים. יש ברשות חיזבאללה יכולת לפגוע במטרות בטווחים רחוקים, מבהיר הקצין הבכיר. חיזבאללה מחזיק בטילים איראנים חד משמעי. על רקע הדברים נערכים בזרוע הים לאתגר ההגנה על המים הכלכליים. אסדות הגז בזורות בלב ים צפויות בשנים האחרונות להחזיק את משק האנרגיה של מדינת ישראל. בזרוע הים קיבלו את המשימה להתמודד עם האתגר. אם הייתה לי היום ספינת טילים סאר 6 הייתי הרבה יותר רגוע, אומר הגורם הבכיר בזרוע הים. ספינת הסאר 6 נכנסת בימים אלה לתוך שלב הייצור שלה. בסוף 2019 תאגון הספינה הראשונה מתוך 4 בישראל. רק שנה לאחר מכן היא תיכנס לשירות מבצעי. היום מפרסם דובר צה"ל תמונות ראשונות של אילוסטרציית מבנה הספינה. 70 לוחמי ים יאיישו אותה והיא צפויה להגן על המים הכלכליים של מדינת ישראל ב-40 השנים הבאות. ובחזרה לזירה הצפונית. מאז שנת 2006 במלחמת לבנון השנייה, עת הצליח חיזבאללה לפגוע בספינת סוחר ובסטיל הכי חנית, נסראללה העלה בתיעדוף את הרצון לפגוע בישראל דרך הים. 12 שנה אחרי יש לחיזבאללה יכולות לפגוע בכל מקום בים ובמדויק. טיל בליסטי יכול לפגוע בספינה בפרק זמן של עד 3 דקות, טיל היחונטה אלכוהולי בהרבה פחות מכך. ספינות הסער 6 עם מערכות ברק 8 וכיפת ברזל ימית צפויות לתת את המענה ההגנתי והתקפי.